הכל חי אונליין, 93fm.co.il. יום רביעי, 7:21, בוקר טוב וערב שבת שלום, מיכי יוספי. בוקר טוב ומבורך, והי יוסף איש מצליח. את השידור שלנו אנחנו יכולים להקדיש לכל מי שרוצה להיות איש מצליח. ברגע שחיים עם פרשת השבוע, יש שלוש פעמים שמופיע ביטוי, והי איש מצליח, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. ושוב ביטוי שלישי, ואשר הוא עושה, השם מצליח. מה זה אומר? להיות אדם מצליח. המילה מצליח, השורש שלה זה צלח, שבן אדם מגיע לאיזה מכשול, אז מישהו לא איש מצליח, הוא נרתע מהמכשול, ונסוג לאחוריו, הוא נרתע מהמכשול, ונשאר במקום הקודם שהוא היה בו. ואיש מצליח, יש לו יכולת לצלוח את המכשול ולהתקדם אל היעד הבא. ואם הוא מגיע לעוד מכשול, אז גם אותו הוא צולח. היה פעם מצביא מוסלמי מפורסם שקראו לו צלח הדין. אז אפשר על דרך החיוך לומר שכל אחד מאיתנו יכול להיות צלח הדין. אם למכשול אנחנו נקרא דין, ושאתה צולח את המכשול, אז אתה הופך להיות צלח הדין. מאיפה הבאת את זה פתאום? או שזה כבר שנים? ביום מתישהו זה מגיע. תודה לך על הפתיחות שאפשר להביא רעיונות כאלה בהתוועדותנו. שמעתי סיפור על הרבי מלובביץ', שיום אחד הוא נכנס אל חותנו בתקופה הקשה ברוסיה, שחותנו הרבי הקודם היה נרדף, הוא עמד למסוע באותו יום בנסיעה לחוקית ברכבת מלנינגרד למוסקווה באיזה עניין ציבורי. גם באותה תקופה הרבה עקבו אחריו, הוא היה נתון בסכנה, ורואה אותו הרבי, את חותנו, הרבי רואה את חותנו שכמה שעות לפני הנסיעה הוא עסוק באיזשהו עניין, באיזשהו לימוד, באיזושהי כתיבה במנוחת הנפש גמורה. והוא ממש התפלא שזה לא היה מתאים, המנוחה הזאת והמיקוד והריכוז שהוא רואה את הרבי הרייט מונח בו מול המתח והדאגה שהיו באותם ימים. אז הוא פונה אל חותנו ואומר לו שאומנם בתורת החסידות מוזכר העניין של מוח שליט על הלב, אבל עד כדי כך. ואז הרבי הרייט מספר לו על הרשב"א. רשב"א היה ממנהיגי יהדות ספרד לפני 800 שנה ויותר. כדאי לציין שאם אני אומר איזה מספר כלשהו, כמו למשל מתי היה הרשב"א, ובפועל אתה בודק בדברי הימים שזה מספר שנים אחר, אז מה שקובע זה מה שבדקת בספרים המוסמכים ומה שהזכרתי באמירה חופשית. אוקיי, רשמתי לפניי. אז נשאיר את זה כ-800 שנה, כמספר סימבולי. אוקיי. והרשב"א היה מנהיג יוצא מן הכלל, קודם כל סדרת הספרים הנפלאה שלו על התלמוד, והוא היה מהמנהיגים של יהדות ספרד, וכל יום היה נותן שלושה שיעורים עמוקים בלמדנות, וגם עונה על תשובות בהלכה, וגם יוצא לטיול יומי לצורכי בריאות, וגם פוגש את מבקשיו. והרבי הרייץ אומר לרבי שכל מה שהרשב"א זכה לברכה המיוחדת הזו, כי היה לו הצלחה בזמן. הוא סיפר שהוא שמע, מה זה המושג הצלחה בזמן? שכל דבר שאתה עושה, אתה מרוכז בו לגמרי בשלמות, שכל דבר אחר כאילו אינו קיים בעולם. ובעצם יש פה סוג של
אמירה שנותנת לנו כוח נותנת לנו כוח להתרכז במה שאנחנו עושים עכשיו, תוך כדי מודעות מה זה אומר להתרכז, כאילו כל מה שאמור להיות אחר כך איננו קיים בעולם, ואז יש את ההצלחה המיוחדת בזמן. והפלא הוא שזה לא רק סיפור על הרבי מלובביץ', ולא רק סיפור על חותנו, שבכמה הזדמנויות הרבי הזכיר את זה ואמר שכל אחד יכול להיות בבחינה הזאת. איך הגעתי אל הסיפור הזה? כן. אני יושב וקורא באיגרת של הרבי שהופיע בתוך החוברת של דבר מלכות, שהרבי עונה לאחד למי שכתב לו, כנראה לאחד החסידים, מה שכותב שאין אצלו סדרים קבועים, הנה ידוע לו דרישת תורת החסידות, שצריך להיות מוח שליט על הלב. מוח שליט על הלב, בהקשר של אותו מכתב, הכוונה היא שיש לך את היכולת לבחור, להתרכז במה שאתה עושה עכשיו, ולא לפזר את המחשבה שלך למקומות אחרים. אגב, כולנו שמענו פעם רעיונות מעין אלה, אבל בדרך כלל עולה המחשבה שזה רעיונות ששייכים לבני אדם אחרים ולא אלינו. לבני אדם אחרים שהנתונים הרגשיים שלהם או הנתונים השכליים שלהם הם אחרים, אבל אנחנו כביכול פטורים מזה, ומותר לנו להיות בפיזור ובלבלבול. והרבי כותב לו, שוב, ידועה דרישת תורת החסידות שצריך להיות מוח שליט על הלב, ובמילא, במידה גדולה, אפשר לפעול בעצמו, שבשעה שעוסקים בעניין אחד, אין חושבים כלל וכלל על דבר העניין השני. ובמילא אינו מתבלבל. ועל דרך סיפורו של כל קדושת מורי וחמי, על דבר הרשב"א שבטח ידוע לו. מה אני אמור לעשות עם מכתב כזה שכתוב על דבר סיפורו של הרשב"א שבטח ידוע לו? שקראתי את המכתב הזה, הסיפור של הרשב"א לא היה ידוע לי. אמנם ברגע זה כבר, לפני זמן מועד סיפרתי לך אותו בשידור חי. ורבי ככה כותב לנו בוודאות שבטח ידוע לו. אז פה אני רוצה לספר לך, או גם לתת הצעה, שכל אחד צריך שיהיה לו חבדניק אישי שבקי בתורת החסידות ובסיפוריה או בהליכותיה, שכל פעם שהוא ירצה לברר איזה מקור, איזה נושא, יוכל לכתוב לו הודעה ולקבל תשובה בתוך זמן קצר. יש לך חבר טלפוני, כן. חבר טלפוני, וגם מבחינת עשה לך רב, עשה לך חבדניק. ואני מקווה שיש לך, זאת אומרת, איזשהו שליח שאתה בקשר איתו, שליח שאתה יודע להיעזר בו אל הדברים הטובים. כן. אז שלחתי הודעה לרב מנדי קרומבי, משליחי הרבי בגבעתיים, כן. שבמשך כבר כמה וכמה שנים אני נעזר בו בכל העניינים הללו שיש לי שאלות בתורת החסידות, ותוך ממש דקות מעטות שולח לי בחזרה שיעור ארוך ומוכן, תחת הכותרת הצלחה בזמן, ושם גם כן יש את הסיפור המלא על הרשב"א ואיך זה השתלשל כפי שהערכנו פה שהרבי רואה את חותנו במנוחת הנפש ובריכוז גמור זמן מועט לפני נסיעת רכבת מסוכנת, ולא רק שהוא שולח לי את השיעור המוכן, הוא שולח לי גם שיעור מהיוטיוב של סיוון רב מאיר, אם שמעת השם שכזה, עם שיעור תחת הכותרת הצלחה בזמן, שגם היא כנראה נתקלה במכתב זה ופנתה אל הרב קרומבי בגבעתיים. וגם הוא שולח... הבנתי. עכשיו אני מבין כמה טוב שיש לך את הרב קרומבי בגבעתיים, שמספר לך מה היה בשיעור של סיוון, ואתה מספר לי, וכך אני גם יודע מה נאמר שם, וואו. כן. זה השגחה פרטית. צפיתי באותו שיעור שהוא ברוך השם לא ארוך, ושם הובא הרעיון הזה, זה שיעור מהקיץ האחרון, לפני כחצי שנה, נראה לי שזה יכול להוסיף לשלום בית, שתספר לי ששמעתי. כן, אתה מניח שהשלום בית שלנו כל כך רעוע, שהיא לא שומעת עכשיו בשידור חי שאתה מספר לי על זה, מה? אולי עם הילדים, אז זה בסדר, כן. זה תחת הכותרת הצלחה בזמן, ואני רוצה לסיים את זה, שאומנם... זה גם הרב קרומבי הכין וכתב את השיעור הזה לפרשת פנחס באיזה הקשר, והיום הבאנו את זה בעניין של להיות איש מצליח בעקבות יוסף הצדיק, וכל אחד מאיתנו יכול להיות איש מצליח, והמפתח להיות איש מצליח זה להיות במנוחת הנפש
הוא בריכוז, ואני חוזר על מילותיו של הרבי, שבשעה שעוסקים בעניין אחד, אין חושבים כלל וכלל על דבר העניין השני. זה יכול להישמע כדבר מוסר לריכוז, זה יכול להיות כעצה לנוכחות, אבל יש משהו שהוא הרבה יותר מצליח שיווקית. מי שרוצה להיות איש מצליח, מי שרוצה להיות, לקבל את הברכות המיוחדות של יוסף הצדיק, שכל אשר הוא עושה, שמצליח בידו, אז זה המפתח. המוח שליט על הלב, ולהתרכז לגמרי בעניין אחד, ואני מקווה שאתה מיישם את זה בפועל, ולא מסתכל על השעון כמה זמן נשאר עד הפסקת פרסומות, כי זה לא לעמוד בשיעורי בית. בדיוק רציתי לומר שאתה כל הזמן מדבר על עכשיו עכשיו, ואני כבר בשיר שאחרי, אבל השיר זה חלק מעכשיו, במקרה כאילו זה משלים ממש את ה... אז הנה, זה מגיע. קודם כל תודה רבה. לחיים, המשך חגיגות יוטט וחף כסלב שמחות. אמן ואמן, והשיר שנשמע... הוא עם הפנים לחנוכה, זה ממש מגיע ביום ראשון, לא הייתי מחושבן עם הזמנים, זכרתי שזה שבוע הבא, אבל יום ראשון בערב, נכון? נר ראשון של חנוכה, ואנחנו כל שנה שומעים ביחד, יש כל כך הרבה, טוב, יש מעוז צור אחד ישועתי, ויש כל כך הרבה מנגינות לשיר הזה, ואנחנו כאן עם יוסף קרדונר, עם האלבום שלו שנקרא מנורת הזהב, כולו ניגונים עתיקים מברסלב, מברסלב בפרט ובכלל מתלמידי הבעל שם טוב לחנוכה, באמת אחד השירים הנפלאים והכל כך מתנגנים מהאלבום הזה, הוא מעוז צור, אז זה מה שנשמע. להתראות. לחיים לחיים. מעוז צור ישועתי, לך נאה לשבח, תיקון בית תפילתי, ושם תודה נזבח, לעת תכין מטבח, מי צרה מנבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח ראות סבא נפשי ביגון כוחי קילה חיי מררו בקושי בשיבוד מלכות עגלה ובידו הגדולה הוציא הוציא את הסגולה חיל פרעה וכל זרעו ירדו כאבן במצולה דביר קודשו הביאני וגם שם לא שקטתי ובנו גס והגלני זרים עבדתי ואין רע על מסכתי כמעט שעברתי קץ בבל זרו בבל לקץ שבעים נושעתי קרות קומת ברוב ביקש הגגי בן עמדתה ונהייתה לו לפח ולמוקש בגאוותו נשבעתה ראש ימיני ניסתה באויב שמו מחיתה רוב בנה וקניינה על העץ תהלי יבנים נקבצו עליי אז היי בימי חשמנים ופרצו חומות מגדליי ותימו כל השמנים ומינות ארקנקנים נסע נס לשושנים
בני בינה ימי שמונה קבו שירו רננים וקרב קץ הישועה נקום נקמת דם עבדך מאומה הרשעה כי ערכה לנו הישועה ואין קץ לימי הרע וכאדמון באצל צלמון הקם לנו רואה שיבה איזה יופי, יוסף קרדונר, מתוך האלבום מנורת הזהב, שר את השיר הניגון העתיק הזה של מאוס צור, לקראת